היי טוויין, ענבי גבורצטרמינר, 100% גבורצטרמינר, אנחנו מחכים להבשלה מלאה של הענבים, בוצרים אותו ידני לתוך ארגזים, מחוררים, שזה כמובן מאוד מאוד חשוב. הארגזים נכנסים לחדר הקפאה, שם אנחנו מקפיאים את הענבים במשהו כמו מינוס 10 מעלות. כשהם מקפיאים את הענבים, אז אנחנו מקפיאים את כל הפעילות האנזימטית, אשכולות שלמים. מקפיאים את הענבים ושוכחים מהם עד שהבציר נגמר, עד שכל הסחיטות האדומות מסתיימות. הענבים הם ממש כמו אבן, ממש אבן. אנחנו מתחילים את הסחיטה משהו כמו 8-9 בבוקר, מסיימים אותה 3-4 לפנות בוקר למחרת. זה לוקח לאט לאט לאט, המיץ יוצא לאט לאט לאט. כן, זה גוש קרח וממש מעט מיץ יוצא לאט לאט. ובאיזשהו שלב כשאנחנו מחליטים אנחנו מפסיקים את הסחיטה כשמגיע כבר מיץ יותר מדולל עם מים. אם בדרך כלל מענבים מקבלים 750 ליטר לטון, אנחנו מדברים על פחות מ-400 ליטר לטון. זה סחיטה ידנית, יש יינן שנמצא שם לאורך כל הדרך, לפעמים זה שני עינים מתחלפים, אבל לאורך כל התהליך. בסיום הסחיטה אנחנו מקבלים מיץ ברמת סוכר של ממוצע 40% סוכר, משהו מתוק, כאילו אנחנו שותים רכז. אז גם ריכזנו פה את הסוכר אבל גם ריכזנו את הטעמים. לקראת אזור של 11.5, 12, 12.5 אחוז אלכוהול, אנחנו תואמים את היין, וכל שנה זה קצת אחרת, אנחנו תואמים ומחליטים מתי לעצור את התסיסה, כשאנחנו חושבים שהיין מאוזן מבחינת אלכוהול וסוכר. אפשר יהיה לראות ששנים שונות יש אחוזי אלכוהול שונים, לפעמים 11.5 ולפעמים 12.5. הסוכר בדרך כלל זה באזור ה-200 גרם לליטר, פלוס מינוס. אנחנו עושים תסיסה יחסית קרה בשביל לשמר את הארומה וארוכה. לדעתי, האמת שלא עשיתי חישוב מדויק, אבל לדעתי זה אחד היינות שלנו שזכה בהכי הרבה פרסים. כסוג יין אחד, לדעתי. הוא יהיה המנצח, אם לא, אז השני.